דבר ראשון, הדברים שלא כתובים, שלא נשכח אותם. יש בבוקר אומרים, דבר הלמד מעניינו, רבי ישמעאל אומר ב-13 מידות, כתוב שם דבר הלמד מעניינו. דוס דוס. מה, מה זה דבר? נו. אז יש היום בפרשה דבר הלמד מעניינו, אולי אתם יודעים מה זה נקרא רב הטבחים? פוטיפר, סריס פרעו, שר הטבחים. מה זה שר הטבחים? מה הוא שוחט? בקר. בקר? אז אני לא שאלתי על נבוזר אדם, שאלתי פה, מה מדובר? רשי, רשי, רשי אומר. רשי. ובכן מוראי ורבותיי, מחלוקת בין רשי והתרגום. תרגום אומר רב קתוליה. רב קתוליה זה בעברית. התליין הראשי של... קוסטינר. כן. לא חייב להיות רוצח, זה יכול להיות... אתה יודע את המייסים סוקרטס. סוקרטס היה חכם יווני. פילוסוף. מספרים שהוא הלך פעם ברחוב ובא לקראתו מישהו בריצה וחצי עיר רודפת אחריו וצועקים לו סוקרטס, תפוס אותו, הוא רוצח. לא תפס אותו. אז שאלו אותו סוקרטס, למה לא תפסת אותו? הרי הוא רוצח. אמר להם, כי אני לא יודע מה זה רוצח. אמרו לו, מה אתה לא יודע מה זה רוצח? מי שהורג. אמר להם, מה, הוא שוחט? אמרו לו, לא, הוא הורג אנשים. אמר להם, חייל. אמרו לו, לא חייל, הוא רג אזרחים. אמר להם, הוא התליין של בית המשפט. אמרו לו, לא, הוא רג אזרחים בלי משפט. אמר להם, עכשיו הבנתי, הוא היה רופא. אז רב קתוליה, בתרגום כתוב, רב קתוליה הכוונה, תליין של בית המשפט. רשי חולק על התרגום, ורשי אומר, מה זה נקרא, מה זה נקרא שר הטבחים? שוחט בהמות, שוחטי הבהמות. הטבחים זה שוחטי הבהמות, הוא היה הרב שלהם. למה רשי חולק על התרגום? למה הוא לא מקבל את מה שתרגום אומר? התשובה היא, אומר רבי דוד פרדו, בספרו משכיל לדוד, רבי דוד פרדו היה מגדולי העם שלנו, היה טורקי. בספר שלו משכיל לדוד, הוא אומר שרשי למד דבר הלמד מעניינו. איזה שרים מופיעים לנו בפרשה? כל אלה שקשורים לאוכל. אז שכתוב שר הטבחים, רב אוכל. זה נקרא דבר הלמד מעניינו. זה, איזה שרים מסופר על השבוע? טבחים, מופיעים, ומשקים, הכל קשור לאוכל. זה נקרא דבר הלמד מעניינו. באיזה עניין הוא נמצא שר הטבחים? אוכל, אז זה אוכל. רב פרדו, הוא גם מאור החיים? מה? זה הנכד שלנו. נו. לא, אבל רשי גם לגבי... אבל זה לא בעניין הזה? לא, תסתכלו בפרק למד זין, פסוק האחרון, פסוק למד וב. והמדנים מכרו אותו אל מצרים, לפוטיפר סריס פרעו, שר הטבחים. כאן אומר תרגום רב קתוליה, ורשי, מה רשי אומר? שוחטי בהמות המלך, גמרנו. דובר הלומד מעניון. עד כאן הקופה א', הקופה בייס. שאלתי הבוקר, ככה נראה לי שהשאלה היא שאלה, איך יוסף הלך לבית של פוטיפר באותו יום שהיה יום גינוסיה וכולם הלכו לכנסייה ורק גברת... גברת, איך קראו לה? לא יודע. איך קראו לה? זליחה. זליחה, נכון. זליחה, זליחה. כך קראו לה. אז היא נשארה בבית. מה עם איחוד? איך יוסף הלך לשם?
צריך לתרץ שהוא לא ידע. הוא היה בטוח שכולם הלכו לכנסייה. הוא בא הביתה, פתאום הוא ראה שהיא נמצאת, ברח החוצה. אבו איסאי, בזה נראה לי שאפשר לתרץ עוד קושייה שכולם מקשים. הרי היא תפסה את בגדו, אז הוא עזב את בגדו בידיו, וינוס ויצא החוצה. אז כולם שואלים, בוקס אחד וזהו. מה אתה יוצא החוצה בלי בגדים? התשובה היא, ברגע שהוא ראה שיש כאן בעיה של ייחוד, הוא לא חיכה שנייה, ולא היה לו זמן גם לתת בוקס. אבל הוא הספיקה לדבר איתו. מה, על בוקס זה מותר, זה לא נגיע של חיבה. אבל הוא הספיקה לדבר איתו והוא ענה לה. איך יכול להיות? הוא הספיקה לדבר איתו והוא ענה לה. הוא אומר לו שכבה עינית, הוא אמר איך אני אוכל וחטאתי אלוקים, אבל אני... יש בעבר משפטים שלנים, פסוקים שלנים, מה קרה? מתי זה קרה? זה יכול להיות, זה קרה כבר שנה שלמה. לא קרה הרגע. זה כבר שנה שלמה קורה. עכשיו זה היה רק הביצוע. אה, והיא כדברה היום. ברגע שהוא ראה שהיא נמצאת, הוא ברח. ואפילו לא רצה לחכות את השנייה הזאת עד שהיא ישחררו את הבגדים שלו. הוא הביא לך פסוק, והיא כדברה יום יום. זה היה כל השנה פה. כן. זה דבר שני. דבר שלישי, אני אומר פשוט את מה שלא כתוב כדי שלא אשכח. שאל אותי היום מישהו חידה, כמה פעמים בחנוכה אומרים על הניסים? תלוי כמה סודות. בלי, רק תפילות. כמה פעמים? 26. למה 26? 16 רגיל. יש 16 בתות. רגע, לאט לאט. 16 רגיל, למה? לא, 18. 8 ימים כפול 3 תפילות זה 24. הלאה. עכשיו שבת עוד 2 זה עוד 2 תפילות. שבת עוד שתיים, למה? שבתות. אה, יש שתי שבתות. אה, ובכל שבת יש מוסף. יומיים ראש חודש. אה, ויש גם יומיים ראש חודש, יפה מאוד. אם כן, השנה אומרים הכי הרבה פעמים, יוצא 28 פעמים להגיד על הניסים. רק בתפילות. גם בקטע מזון הכי ארוכה. כן. גם ראש חודש. אה, כן. רבותיי, עוד חידוש מהיום בבוקר. כוח מעשיו יגיד לעמוד. יפה, אבל זה רק השנה. נורמלי אין, יומיים ראש חודש יש תמיד, אבל לא תמיד יש תשע בתור. יום אחד, כסלב לא תמיד מלא. טוב, בסדר. הקיצור, זה לא כמו. רבותיי, עוד וורט אחד שהתחדש לי היום בבוקר. היום בבוקר נכנסתי לבית... כספס כן תמיד מלא, לא תמיד מלא, כן או לא, לא משנה, אנחנו נשארים... נאמר. רבותיי, אני צריך דחוף מסכת תענית בדחיפות יתרה. מי שיכול להדפיס דחוף. הבוקר שאל אותי מסכת תענית, בסוף, בסוף. בסוף שם. לסעיף. הארון לאחרון שם. הבוקר נכנסתי לבית הכנסת, שאל אותי צבי אברו, איזה נקמה עשה עם ישראל ביבונים? בפורים, נקמנו. מה נקמנו? כל מי שדיבר מילה אחת, אנחנו ראינו שהוא אנטישמי. שחקנו אותו ביהוד ג' בשושן, עשו את זה גם ביהוד ד'. זה הנקמה, אתה יודע, זה שרצה לעשות לך, אתה עושה לו חזרה. בחנוכה לא נקמנו. ניצחנו את המלחמה בשביל שנוכל להמשיך לחיות. אבל לא הייתה פה איזה נקמה, אתה יודע, שתראה להם אחת ולתמיד שהם ידעו להם. אז יש כאלה שכבר כמה אמרו לי, הנקמה זה עצם הדבר שאנחנו חיים, חיים של תורה, זה הנקמה. כמו שאיך אלה שיצאו מהשואה אומרים, הנקומה, מה הנקומה? שיש לי ילדים ונכדים, זה הנקומה בהיטלר, שהוא יראה לו, הוא רצה להשמיד אותנו, הנה לו. מה שיש להם כמה גדולה זה שיש לנו הלכות, זה פוס חנוכה, הם עושים את זה לתורה. רצו את זה. יש עוד שאלה יפה. למה אנחנו שמחים בפורים ובחנוכה לא?
סליחים אמרת, למה? זה היה כמו פורים. אני מתכוון להגיד שלא אין מיץ ולאכול. אחד את זה היה את הערוב, ראשי אלמנה וילדים, אז שחנוכה, אחד מהחשמונאים נהרג. אלעזר נהרג במלחמה, השאיר אלמנה וילדים. כמה ילדים, אז... רבותיי, הוא שאל את זה, צבי אברוב, שאל את זה את הרב חיים קניבסקי. מה הנקמה? כתוב, אתה אומר, אתה אומר בעל הניסי, מה אתה אומר? נקמת נקמתם. אתה ברחמך הרבים, רבת את ריבם, נקמת את נקמתם. איזה נקמה? רב חיים אמר לו, זה גמרא מפורשת. מסכת תענית דף י"ח עמוד ב', כתוב בגמרא, שבמסכת תענית יש יום ניקנור. מה זה יום ניקנור? מהי ניקנור? דתניא, ניקנור אחד מאפרחי יוונים היה. כלומר, מהקנקרים הגדולים, עם פלאפלים, זה מסודר. ובכל יום ויום היה מניף ידו על יהודה וירושלים, ואומר, אימתי תיפול בידי וארמסנה. וכשגברה מלכות בית חשמונאי וניצחום, קצצו בעונות ידיו ורגליו ותלאום בשערי ירושלים ואמרו פה שהיה מדבר בגאווה וידיים שהיו מניפות על ירושלים תעשה בהם נקמה. אז הייתה נקמה. מה נקמה? זה היה בעל הבית, הבוס. איזה נוקמים? לא צריכים את כולם. אנחנו יש לנו חבלים מיותרים. ואיזה דבר? הבוס, י"ח עמוד ב'. איזה דבר פלישתים? ועד כאן נקמה דף יוחד דף יוחד מוריי ורבותיי, נגמרו התוספות, עכשיו ניגש לארוחה עצמה. וישב יעקב וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אומר רש"י, אחר שכתב לך יישובי וכולי וכולי. דבר אחר, אלה תולדות יעקב. אומר רש"י, שיעקב אבינו רצה להישב בשלווה. ועוד נדרש בו, אתם רואים? ועוד נדרש בו, וישב, ביקש יעקב להישב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. צדיקים מבקשים להישב בשלווה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים להישב בשלווה בעולם הזה? כל העולם שואל שאלה עצומה, מה יש, מה רע? אפשר לחשוב שיעקב אבינו רצה ללכת לבריכה. מה הוא רצה? ולשבת בשלווה, ומה לעשות? לעבוד את השם, אז מה הבעיה עם זה? למה זה לא טוב? מה הבעיה? נו. אבל מה הקדוש? או מה הקדוש ברוך הוא? לא דיין לצדיקים? כאילו, מה הבעיה? טוב רבותיי, תשמעו עכשיו מה שאני אומר לכם. יש איש אחד שקוראים לו הבוחר הזצר. אתם שמעתם עליו? הוא לא מת עדיין. הוא עדיין חי ומתפקד ובועט. בעיקר בועט. מה זה הבוחר הזצר? המסדר לבית הדפוס. זה היה זה שהיה צריך לסדר את האותיות מעופרת בדפוסים הישנים. והוא לפעמים היה עייף קצת, ולפעמים הוא פשוט לא הבין מה כתוב. ואז הוא עשה תיקונים כדי ש... או תיקונים, או שהוא פשוט טעה. כל מיני בעיות. אני רוצה להראות לכם דוגמה אחת מדהימה של הבוחר הזצר. איזה טעות הוא עשה. תפתחו, תפתחו בסוף הפרשה, שהוא אומר לה, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת? פרק למתת פסוק ת' פרק למתת פסוק ת'
איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חסך ממני מאומה, כי אם אותך באשר את אשתו. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? אומר על זה המדרש, להשם לא נאמר פה, אלא לאלוקים. לאלוקים איני עושה את הדבר הרע הזה. מה המדרש אמר פה? להשם לא נאמר, אלא לאלוקים. מידת הדין, מידת הרחמים. המפורשים מתלבטים, מה הכוונה? אתם יודעים מה הכוונה? טעות של הבוחר הזצר, היה כתוב שם ככה. לפני כן אני אגיד לכם, ברמב״ם כתוב שכשאדם לא עושה עבירה, אבל יכול להיות שהוא לא עושה עבירה בגלל שהוא מפחד מהמשטרה, כי המשטרה לא יתפסו אותו, ישימו אותו בכלא, אז הוא מעדיף, לעזוב אותי, לא רוצה לגנוב. זה לא אדם שקידש את השם. הוא לא עשה עבירה כי הוא מפחד מהמשטרה. יש אדם שלא מפחד מאף אחד, הוא בטוח שלא יתפסו אותו. יש לו 100% ביטחון שלא יתפסו אותו, ואף על פי כן הוא לא עושה. למה? כי השם לא מרשה. זה מקדש את השם ברבים. ככה אומר הרמב״ם. ואיפה מביא הרמב״ם ראיה? מיוסף הצדיק. ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוקים? מהאלוקים הוא פחד. עכשיו תשמעו מה אומר המדרש. לאדוני לא נאמר פה, אלא לאלוקים. לאלוקים איני עושה את הדבר הרע הזה. מה אמר יוסף? אני לא מפחד מהבעל הבית, מהבוס. לא נאמר פה ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאדוני, אלא לאלוקים. לאדוני לא נאמר פה, אלא לאלוקים. לאלוקים איני עושה הרעה הגדולה הזאת. מה קרה לבוחר הזה עצר? הוא הבין שמדובר פה במקום אדוני, הוא הבין זה א' ד' נ' י'. אז למה לכתוב על ידי אבדם? להשם לא נאמר פה, אלא לאלוקים. ברור לגמרי הטעות, זה ברור לגמרי. שמה? מה להגיד את זה? זה השאלה. לא צריך. פשוט שזה בוחר הזה צריך. עכשיו תשמעו רבותיי, מה קרה ברשי שלפנינו? ברשי שלפנינו כתוב, ביקש יעקב לישב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף, צדיקים מבקשים לישב בשלווה, אומר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא? פתחתם פעם את המדרש לראות את זה? הרי רשי מצטט פה מדרש, ועוד נדרש בו. אתם יודעים מה כתוב במדרש? אומר השטן, לא דיין להם לצדיק עם מה שמתוקן להם לעולם הבא? השטן! מה קרה כאן? במדרש היה כתוב, הישין. הישין, מה הכוונה? אימפוסטרופי כזה. מה זה אומר? השטן. הלך הבוחר הזצר, אמר למה שיהיה אימפוסטרופי? כתב, אומר השם, לא דיין להם לצדיקים? בא השלישי, אמר, מה זה השם? הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא. עכשיו תסתכלו דבר, עד כאן זה היה המבוא להקדמה של הבור. בואו נשמע את הדבר עצמו. בספר בית מאיר מספר, שמעתי מהגוהן רב מנדל קץ שליטה אב בית דין רוסלוביץ', נכד הרב הגאון מריסקבה, שפעם סיפר זקינו הנ"ל על אחד מגדוי לפוילין, הרב הגוהן רב אברום ילין זצ"ל, מחבר ספר ערך אפיים. מה קרה? פעם אחת נתקשה מאוד בדברי רש"י פרשת וישב. כתוב ביקש יעקב לישב בשלווה, אומר הקדוש ברוך הוא לא דיין לצדיקים. האם הקדוש ברוך הוא אינו רוצה שהצדיקים ישבו בשלווה? וכאשר מצא מקור דברי רש"י בבראשית רבה, נדהם מאוד למצוא שם גרסה אחרת לגמרי. אומר רבי אחא, בשעה שהצדיקים יושבים בשלווה ומבקשים לישב בשלווה בעולם הזה, השטן בא ומקטרג. אומר לו, דיין שהם מתוקן, שהוא מתוקן להם לעולם הבא. מיד חיפש בדפוסים ישנים של פירוש רש"י, עד שמצא דפוס ישן שכתוב שם בנוסח, אומר השין. מה זה שין? השטן.
מיד הבין שהש נשתרבב להשם, עד שבאו מדפיסים ותקנו הקודש ברוך הוא. לכאורה טעות כואבת מאוד מאוד. מיד שינס מותניו והכין קול קורא והכתים עליו כמה גדולים וגאוני הדור ההוא לתקן העיוות הגדול ולהחזיר ההתרה ליושנה, שעלו טעות מוכחת ודאית נפלה בכל הדפוסים של פירוש רש"י. לכאורה היה עושה דבר גדול, נכון? כשבא אל הגאון הקדוש מאוסטרובצה זצ"ל להכתימו על הקול קורא, ביקש הגאון הקדוש שימתין עד מחר. כאשר בא למחרת לקבל חתימתו, אמר לו הגאון שבשום אופן לא יחתום על זה, ולהפך, אם יפרסם הכל קורא, יצא נגדו בחרב ובחנית, ויפרסם שגרסתנו צודקת. למה? הסביר לו את טעמו, שאם כל כך הרבה שנים תינוקות של בית רבן לומדים כך, וגם יש הרבה פשטים מגאוני הדורות על דברי רש"י אילו, ואמרו על זה דברי תורה גדולים וקדושים, אי אפשר לומר שגרסה זו מוטעת היא. ודאי שאומר הקדוש ברוך הוא, היא הגרסה הנכונה והאמיתית ברש"י. השאלה היא זאת, כבוד הרב, האם אנחנו יכולים לומר שהקדוש ברוך הוא החליט לעשות צחוק מאיתנו? הרי אנחנו מאמינים באמונה שלמה שבו יתברך שמו הוא עושה ועשה ויעשה לכל המעשים. התורה זה הוא זה, אין לנו משהו יותר גדול מהתורה. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ייתן לטעות הזאת להשתרבב, דורות על גבי דורות לומדים ככה, גאוי לאוי לא אומרים על זה פשטים, והתברר זה פשוט טעות. נראה לך? יותר מזה. יש מכתב מהחזון איש. תשמעו, דבר מעניין. חזון איש, באו אליו, התחילו להביא לו כל מיני גרסאות, לא גרסאות, אלא ראשונים שמצאו בכתבי יד. לא יודע, לא, הוא לא כותב שם מי. כתוב שם, גרסאות. אז החזון איש כותב, שלום עליכם. עכשיו שלמדת את הגרסה החדשה, לפי הראשון הזה, מתברר שהגרסה בגמרא היא לא נכונה, ולפי זה, עכשיו ברור, למה הרמב״ם טעה, ולמה הוא טעה, ולמה זה טעה, ורק זה הגרסה הזאת שהייתה בדפוס, לא בדפוס, שהייתה בכתב יד, באוקספורד, זהו, זה... הוא אומר, אז מה נראה לך שהקדוש ברוך הוא זרק את עם ישראל? דורות שלמים למדו ולא ידעו שקיים דבר כזה. זה נראה לך הגיוני? לא יכול להיות. ככה החזון איש כותב. אז אם כן, הגרסה של אומר הקדוש ברוך הוא צריכים ליישב אותה. וכבר אמרנו בשנים קדמוניות הרבה הסברים, ועכשיו נאמר עוד הסבר. הוא אומר, הרב מאוסטרובצה אומר עוד הסבר, מה זה אומר הקדוש ברוך הוא? מה הבעיה? מה מחפשים? זה לא בעיה. או, זה לא טוב, זה לא טוב. אבל מי אמר? תסגור ותפתח, תראה. לא, נקבע הנורא. אתה רואה? לא, הוא בטריה. אין בטריה, אז מה הוא יעשה? אתה רוצה שרק בפנים? יש לו רזל בפנים. מי שאמר לזה בפנים. איפה ראשי ששמעתם קודם לגבי שחלתי לדולים ואתם לוקחים? מדרש, לא ראשי, מדרש. שם זה תראות במדרש עצמו. להשם לא נאמר אלא לאלוקים. טוב, בואי סי. אנחנו ממשיכים הלאה. מה זה פה, אתה חושב חפץ חשוד? לא. הבנתי מה אומר. ממשיכים הלאה רבו יסף. אומר הגאון מאוסטרובצה, מה זה אומר הקדוש ברוך הוא לא דיים לצדיקים שיהיה להם עולם הבא, הם רוצים גם עולם הזה, מה הבעיה שביקש יעקב לישב בשלבו? אז אומר פשוט, שכר מצווה בהי אלמה, איקה או ליקה? ליקה? מאיפה יודעים? יפה. אומר ככה, בעצם הסיבה שיעקב אבינו נענש על זה שהוא לא קיבל את אבא ואמא שלו, מה הסיבה? מגיע לו עונש? בסך הכל מה הוא אשם? היה לו בעיה שהוא רודף אותו אח שלו, הוא רוצה להתנצל על החיים שלו, אז הוא ברח, מה הבעיה?
מה? רגע, עזוב את הציווי. סתם, עצם הדבר. מה הבעיה? התשובה היא, תבוא, תכבד את אבא ואמא שלך, ושכר המצווה ישמור עליך. מה התשובה של יעקב? אבל שכר המצווה בעיה על מלאיקה. אז אני לא יכול לבוא, זה לא ישמור עליי. אם ככה, אז למה אתה רוצה להישב בשלבו? אתה רוצה לקבל שכר מצווה בעיה על מה? מלאיקה. ככה אומר, הגאון מאוסטרובצה. אז קודם הוא, אז קודם אנחנו שומעים ממנו... למה זה לא נקרא כיבודה לעשות מה שאימא שלו אמרה? דיברנו בשבוע שעבר באריכס. דיברנו בשבוע שעבר. מה היום הזה? שמעת מה הגאון, מה הוא אומר? הוא אומר, אם זה מה שכתוב ברש"י בשנים, דורות על גבי דורות, שלומדים כולם את הרש"י ככה, סימן שהקדוש ברוך הוא רצה שככה ילמדו. זה שני הפירושים מנוגדים עליו? כן. מה הבעיה? הוא אומר ככה והוא אומר ככה. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אם הוא יכול לשמוע שרבי עקיבא אומר פטור ורבי מאיר אומר חייב, אז הוא יכול לשמוע. של מה? נו בסדר. מה זה העניין של קפץ עליו רוגזוי של יוסף? אומר הרב דרוקר, בתחלת מרדכי שלו, שיעקב ביקש להישב בשלווה, הכוונה שכבר יגיע היום, ועלו מושים בהר ציון לשפוט את הריסה, והייתה לשם המנוחה, ולא ביקשו החכומים והנביאים לימות המשיח, לא בשביל, ולא בשביל, אלא בשביל? יכול לעסוק בתורה. ואז מה יהיה כשיהיה לימות המשיח? הכל אותו דבר, רק לא ישיבו את גלויות. אז ממילא יוכלו לשבת ללמוד תורה כמו שצריך, עם שקט על הראש. את זה רצו הנביאים והחכומים. את זה גם ביקש יעקב להישב בשלווה. מה הקדוש ברוך הוא תראה? אבל יש תוכנית. אז תראה, האמת שחשבתי לדחות את התוכנית, אבל אם אתה רוצה את זה מהר, קפץ על הרוגלי של יוסף. טוב, אז בואו נתחיל להריץ את העניין. היה תוכנית, גלות מצרים, גלות בבל, גלות זה, גלות זה, יש לנו תוכנית, אז בוא, ככה היה הזמן, אבל אם אתה רוצה כבר, אז בוא נתחיל את זה, וכשיגמר התוכנית, יהיה את השלווה הרצויה. שתי הערות קטנות מהרב אחידו, כתוב, אלה תולדות יעקב, יוסף היה, יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער, את בני בלהה ואת בני זלפה, נשי אביו, פתאום זה נשי אביו? שבת שעברה זה היה שפחות. מה קרה? אבל בסדר, הם היו באותו מעמד בשנה שבת שעברה גם. הם מתו, הם מתו מאיראן. אומר, הם מתו? מי מת? או, אז הוא אומר, אחידו, שעד שרחל הייתה, אז כולם היו במעמד יותר נמוך. אבל עכשיו שרחל מתה, כבר העלה אותם לדרגה של נשים. ויהווה יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. מה הוא אמר עליהם? שהם מזלזלים בבני השפחות ושהם אוכלים מעבר מן החי. שואל אחידו, נו ואיך הם עשו דבר כזה? אומר על זה הזוהר הקדוש, הזוהר שואל את זה, והזוהר מתרץ, אלא יוסף היה אוי מרקן. יוסף היה אוי מרקן. מה? לא. מה שלמה הזוהר? שהם באמת לא עשו את זה, וסתם הוא ימציא. זה אי אפשר. אז אומר על זה אחידו, פירוש לא ששיקר, אלא שכך סבר. ככה הוא חשב. היה טעות. טוב. מה הטעות? כולם יודעים את העניין של בן קור, או את הספר יצירה, כל התירוצים שאומרים. לכן הוא אומר, ויבא יוסף, למה? כי לפי דעתו זה היה האמת. זה טיפול של אדם, ויבא, הוא שמע שמחוץ מדברים, אז הוא אומר, איך אנחנו מדברים על החין שלי? מדברים בחוץ, נו. זה חילוס. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא ועשה לא קטונת פסים, ויראו אחיו כי אותו אב יהיה מכל בניו, וישנאו אותו ולא יכלו, דברו לשלום. למה יעקב אבינו עשה את הטעות הזאת? הרי זה לכאורה טעות, הגמרא אומרת. בשכר שתי כסף מילה, כשהוא שם לו קטונת פסים,
אז ירדו אבותינו למצרים, ואסור לאדם לשנות בין הבנים. אז מה קרה כאן עם יעקב אבינו? יעקב אבינו ידע את דברי חז"ל יותר טוב ממה שחז"ל. אז מה קרה כאן? אומר על זה הרב נחל קדומים, הרב אחידו, רב חיים, קצת בזריזס, כי זה לא עובד כבר כמה דקות. אומר על זה הנחל קדומים, אחידו, שישראל אהב את יוסף מכל בניו, ולמה הוא לא פחד שזה יגרום את כל השנאה שזה באמת גרם? כי הוא עשה חשבון, שום דבר לא קרה. הם הרי יודעים שהוא בן זקוני. מי לא אוהב את איך זה נקרא? מז'וניק, מז'וניק. המז'ין כאלה. לא, מי לא יודע שככה עושים? אז ממילא, לא יקנו. אז ישראל אהב את יוסף מכל בניו. והוא קיווה שהם יבינו, כי בן זקונים הוא לא. ולכן הוא גם עשה לו קטונת פסים. אבל האחים לא קנו את זה. למה? ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו. מה זה אביהם? אם זה היה אבא רגיל, אז הם היו מאמינים שזה באמת רק בגלל שהוא ילד קטן. שהוא בן זקונים. אבל כן, שלא מדובר על אבא רגיל, אלא על אביהם. אצלו הטבע לא עובד. וממילא הם הבין, הוא כותב את זה במילים חריפות, הוא כותב את זה. כי קדוש הוא ואינו נאחז בסבך מנהגי העולם. לכן, ויסנאו אותו ולאחוד אמרו לשלום. בסדר, אחרי זה נולד בנימין. לא, אבל כולם ידעו שזה ויקונין, כמו שרשי אומר. אז זה ויקונין שלו, וגם הבן הגדול של רחל. איך זה קרה? הבן הגדול של רחל, אחרי שבע שנים שלא היה. יש פה הערה, למה... מישהו נגע בזה? ממש אין, ממש אין... זה הוזרס? מי אמר שהוא השם? מה אתה רוצה? לא, אני כיוונתי איזה נקודה. בטח שהם זנו אותו, כי הם הבינו שהוא מעוניין בזה, והוא משתף פעולה עם זה. זה לא שהוא מסכן, עומד כאן בצד ורחמים. זה הסיבה שהם פחדו. רבותיי, ולא יכלו דברו ל... למה אתם אומרים שלום? קראתם בפנים? לשלום. ולא יכלו דברו לשלום. כתוב שלום בלי וב. אבל אחר כך, שיעקב אבינו שולח אותו, לך נראה את שלום אחיך ואת שמה, איך כתוב? שמה כתוב שלום אחיך ושלום הצון עם וב. רק פה ולא יכלו לדברו לשלם כתוב בלי וב. למה? אומר הרב דרוקר, פשוט. הרי מה הרש"י אומר? שמתוך גנותם אתה לומד שבחם, שמה? רבותיי, מה קורה איתכם? שהם לא יכלו לדבר אחד בפה ואחד בלב. זאת אומרת שמה הם לא אמרו לו? שלום שהוא אחד בפה ואחד בלב. שבלב אמרו לא שלום ובלבה, לכן כתוב שלום בלי וב. כי זה, אם הם היו אומרים את השלום הזה, זה היה שלום בלי וב. אבל אחר כך שהוא אמר לו, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. זה באמת עם וב, פשוט. טוב, עכשיו כתוב ויוסיפו עוד שנוא אותו על חלומותיו ועל... דבריו. מה זה על חלומותיו ועל דבריו? זה כפילות, לא? תשמעו מה אומר הגאון מאוסטרובצה. עוד הברקה. בעצם, ראובן חטא. מה היה החטא שלו? שהוא הזיז מיטה. מה, זה לא שחס וחלילה הוא באמת מה שכתוב שם. הוא הזיז מיטה וזה היה פגיעה בכבודה של... של מי? מבחינתו, של מי? אמא שלו. לא של אמא שלו. אמא שלו מתה. פגיעה בכבודה של בלהה. שמה המעמד של בלהה? אשת אביו. ומי אמר שצריכים לכבד את אשת אביו? יש חובה. יש חובה. ואיפה לומדים את זה? בגלל שכתוב, כבד, לא, שם לומדים את ה... ואיפה לומדים שצריכים לכבד את אשת אביו?
אה? לא, לא, לא. לא, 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 הוא צדק, הוא צדק. כבד את אביך ואת אמך לרבות. אשת אביך ובעל אמך. זה בא לרבות. עכשיו, זאת אומרת שיוסף הצדיק אחז, שראובן חטא, וזה הסיבה שמותר לו להיות מלך. חולם על שמשות וזה, אז הוא רוצה להיות מלך. למה? כי אתה אוחז שצריכים לרבות את העת הזה, וזה עת לרבות את אשת אביך, וראובן חטא, אז לך מגיע המלוכה ולא לראובן. יפה מאוד. סליחה, אתה לומד באמת את העת? אתה מרבה? אז למה זה לא בא לרבות את אחיך הגדול? לכן אמרו כך, אם הוא היה רק חולם, אין בעיה. אם הוא היה רק מדבר, אין בעיה, אבל גם חלומותיו וגם דבריו, אז תחליט, כן אתה אוחז את העת הזה או אתה לא אוחז את העת הזה. נחליט. ואנחנו בפרק למד זין פסוק י' א', אומרת התורה ויקנו בו אחיו ואביו שמר את הדבר. על מה הם קינו בו? שאבא שלו אמר, ויגער בו אביו ויאמר, מה החלום הזה אשר חלמת, אבון אבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. ויקנו בו אחיו ואביו שמר את הדבר. רש"י אומר שני דברים. מה רש"י אומר? ואלוהימך כבר מתה. והוא לא היה יודע שהדברים מגיעים לבלהה שגידלתו כאימו. ורבותינו למדו מכאן שאין חלום בלא דבור עם בית אילים. אין חלום בלא דבור עם בית אילים. אומר על זה התחלת מרדכי הרב דרוקר. שומעים? אתה מדי? כל הזמן, כן. אומר התחלת מרדכי הרב דרוקר, שני הדברים אמת. אין חלום בלא דבור עם בית אילים. אבל מי אמר מה הדבורים בתהילים בחלום הזה? אתה אומר. הם רצו שאבא שלהם יגיד שהדבורים בתהילים זה שהם משתחווים, שהוא יהיה מלך. הם שמו לב שאבא שלהם חיפש את הדבורים בתהילים ואמר, אמא שלך כבר מתה, היא לא יכולה להשתחוות. מה הם הבינו? שאבא שלהם מה אומר? שהכל נכון. הכל נכון חוץ מזה. זה הדבורים בתהילים. לכן ויקנו בו אחיו ואביו שמר את הדבר. אין חלום על הדבורים בתהילים, זה נכון. אבל למה אבא שלהם החליט שזה הדבורים בתהילים? כי אתה רוצה, כי אבא רוצה שאנחנו נבוא להשתחוות. ויקנו בו אחיו ואביו שמר את הדבר. יעקב השתחווה לו? כן, כן. כן, כתוב. בטח. מלך. תעלה בעיד ניסה גידלי. שתי התמפוי רש. שהוא הגיע וישתחו ישראל על ראש המיטה כתוב. זה לא שומר את זה. פרק למד זין פסוק תתווה, וימצאהו איש והנה תועה בשדה. רבותיי, אני אומר לכם וורט עכשיו ששווה מיליארד דולר, גם במצב של דובאי אפילו. רש"י מפרש, מה זה וימצאהו? מלאך! למה רש"י הכניס מלאך לסיפור? למה לא תגיד שהוא הלך לתחנת מוניות? נורמלי, מה אנחנו היינו עושים? אתה הולך לחפש מישהו, הוא לא נמצא. מה אתה עושה? הלך לתחנת מוניות קורא, סלח לי. אולי נסע פה מישהו קצת גבוה, קצת שמן, עם שיער שתני, עם זקן מדובלל. אני יודע מה. תחפה. למה אתה צריך להגיד בנמצאהו זה? פתאום הגיע פה מלאך. למה מלאך? למה לא תגיד שהוא הלך לברר? הוא שאל אנשים. יודעים מה התשובה? יותר פשוט וחלק מזה לא שייך. רבי יוסף, קרה לך פעם שמישהו עצר אותך ושאל אותך, סלח לי, איפה זה רחוב נועם אלימלך? עברת את כל הדברים הטובים. מה? את כל הדברים הטובים שהוא רוצה לשמוע. אבל קרה לך פעם שמישהו שאל אותך? כן. בטח. קרה לך פעם שאתה עצרת מישהו ושאלת אותו, סלח לי, אולי אתה רוצה לדעת איך מגיעים לרחוב נועם אלימלך? אין לי זמן שלך. מה פתאום? אני אעצור מישהו לשאול אותו אם הוא צריך? אם הוא צריך, שישאל אותי. עוד יותר, ההוא שצריך, הוא מחפש את מי לשאול עד שהוא מוצא מישהו. אתם יודעים שרבי ינקל גלינסקי היה מספר מה זה הדור שלנו, אין לאף אחד זמן לכלום. הוא אומר שפעם אחד הלך ברחוב הרצל בתל אביב, פתאום אחד עוצר אותו, סלח לי,
מה השעה? אמר לו, מה השעה? בוא. לקח אותו לכל בשלום, התחיל לטפס את המדרגות 30 קומות, שהגיעו למעלה במרפסת, הוא אומר לו, בוא סתכל, תראה כמה אנשים יש למטה. בדיוק אותי מצאת לשאול? אז אני מחפש מישהו, מישהו שיעזור לי, אוי, הנה אתה תעזור לי, זה וימצאהו. גם אם נניח שאני ראיתי מישהו שאני רואה שהוא ככה מבולבל ומחפש וזה, ואני רוצה לעזור לו, אני לא מצאתי אותו. אני מנסה לעזור לו. פה כתוב בתורה, וימצאהו איש. הוא מצא אותו. מי מצא את מי? המלאך אותו. המלאך אותו? לא, הוא מצא את מלאך. המלאך אותו. היה צריך להיות שהוא מצא את המלאך. אבל כתוב בתורה שהמלאך מצא אותו. מזה הבין רש"י, זה מוכרח להיות מישהו ששלוח מן השמיים, ונתנו לו הוראה, תמצא את יוסף, שלח אותו למצרים. אז הוא הלך לחפש אותו, ומצא אותו, ואמר לו, יוסף, אתה מחפש את אחים שלך? הם הלכו לשם, תלך, הם שולחים אותך למצרים. מזה לכן רש"י הביא שמוכרח להיות שמדובר על מלאך. וימצאה הוא, מה פתאום הוא מצא אותו? כך אומר רב חסקל אברמסקי, אני חושב שזה באמת פורט אמיתי ממש. אבל בפשט הרב זה לא... אתה עכשיו רואה בן אדם מסתכל, מחפש, לא תשאל אותו, אני יכול לעזור לך? וזה נקרא שמצאת אותו? אמרת, למצוא. כשאתה רוצה לחפש את רחוב נועם אלימלך, אתה שואל מישהו, סלח לי, איפה זה? מצאת מישהו שיעזור לך. אבל כשאתה רואה מישהו שהוא רואה ואתה שואל אותו, אתה לא מצאת אותו. אתה לא קורא לזה כזה. עזור אותו. אבל יש עוד פירוש. אתה אומר פירושים, מה אתה אומר? אני חושב שהרב אמר את זה. אם אתה שואל, והוא עונה לך יפה, הוא בא לעזור לך. לא, זה מתרץ משהו אחר. למה פה רש"י פירש מלאך גבריאל, ושם זה מלאך של איסו. כן. אם הוא הולך איתך מכות, זה המלאך של איסו. ואם הוא שואל אותך, זה סימן שלך. רבותיי, וימצאהו איש, והנה טועה בשדה. למה יוסף לא מצא את הדרך? אומר על זה הרב, עבודת הלוי, שיוסף הצדיק היה כל כך טרוד בסוגיה שאבא שלו לימד אותו. מה אבא שלו לימד אותו? איזה סוגיה? בגלה ערופה? מה כתוב שם בגלה ערופה? כי מצא חלל באדמה, בדרך, בדרך. יוסף כל הזמן חשב על הבדרך הזה, והנה היא טועה. למה טועה? בדרך. ומה קרה לו שם? למה הוא לא מרוכז? הוא היה עסוק בסוגיה. איזה סוגיה? של בדרך. סליחה, לא בדרך, בשדה. כתוב בשדה, כן? והנה היא טועה בשדה. למה הוא טועה? בגלל בשדה. הלאה, פרק למד זין, פסוק חפי, וישבו לאכול לחם. וישו עיניהם ויראו והנה אחד איש מעילים בא מגלעד, ודוגמה להם נוסעים נכון וסביב עלות, הולכים להוריד מצרימה. מה אומר על זה המדרש? שהבירתן של שבטים תקווה היא לעולם. כי כתוב, וישבו לאכול לחם, ומזה היה לחם לכל באי עולם. הבירתן של שבטים תקווה היא לעולם. וישבו לאכול לחם, מאכיל לחם לכל באי עולם. אז כולם שואלים, הבירה יכולה להיות תקווה? עבירה יכולה להיות תקווה? התשובה היא עבירה של מי? אני אסביר מה אני מתכוון. אם אני שואל עכשיו אותך, תגיד לי, המרצפה פה נקייה? כן, לא מלוכלכת. אני שואל אותך, תגיד, ואם נופל לך עכשיו פה על הרצפה איזה שניצל, אתה מרים ואוכל? למה לא? למה לא? אתה יודע כמה מיקרובים יש פה, אני יודע איזה כל מיני חיידקים וזה, זה סכנת נפשות זה. אבל אמרת זה נקי. טוב, נקי בתור רצפה, לא בתור... עכשיו, אם יש לך צלחת נקייה, סכין, מזלג, אתה בעצמך עם הסקוטש ברייט, רחצת, ניקית, נקי. אתה אוכל עם זה שניצל? כן. מגיע רופא, אומר, שמע, דחוף, אני צריך ניתוח, אין לי סכין, תן לי את הסכין. מה אתה אומר, זה נקי או לא? אני לא שטריל. אבל זה נקי. התשובה היא נכון, אבל לא בשביל חדר ניתוח. בחדר ניתוח צריך להיות סטרילי. מה קורה אם הרופא הזה לקח את הסכין
ועשה עם זה ניתוח בחדר ניתוח. הוא השתמש בסכין לא נקי או שהוא רוצח? רוצח. מה קורה אם רופא בא לעשות ניתוח, הוא לקח את החבילה הירוקה הזאת עם כל הסטרילים בפנים, פתח, הוציא את הסכין, פתאום מודיעים לו שביתה, הודיעו עכשיו שזה... אז הוא בינתיים ישב ושתה כוס קפה, אחרי שעתיים הוא בא לקחת להיכנס לניתוח. זה נקי עדיין? זה סטרילי? לא, תן לך חטות. האם עדיין אפשר לאכול עם זה שניצל? בטוח. השניצל בחיים עוד לא חלם שיאכלו אותו עם כזה סכין נקי. מה כל הדיבורים? יש לכלוך, יש לכלוך, יש עבירה ויש עבירה. יש עבירה של איסור. שם הרש"י אומר, מלמד שכולם היו ממזרות. אבל לא כתוב כלום בפסוק עצמו. בפסוק עצמו אתה חושב, ישר לעשות איתם שידוכים, איזה משפחה יפה. אבל רש"י אומר לך, זה בעל אמו וזה בעל אשתו של זה, וכולם בני ממזרות. אז למה לא אמרת, אדוני, אין מה להגיד, זה בסדר. בשביל איסור זה בסדר. בתור רצפה זה נקי. מה יש לי להגיד לך? אין. הלכת פעם לקנות חתול סיאמי בחנות? שאלת מי אבא שלו? מה זה משנה? העיקר שהוא חתול סיאמי ויש לו משרד הבריאות, זהו, וטרינרי, סודר. מה קורה אבל שזה מדובר על יהודי? פה צריך להיות נקי. כמה נקי, כמה מלוכלך? תלוי. בשביל יהודי רגיל זה בסדר. בשביל תלמיד חכם צריך יותר נקי. יש אחד שהוא אבל נקי בנקיות של המסילת ישרים. שם זה מתחיל להיות סיפור, שם צריך להיות סטרילי. וסביביו נסערה מאוד, הכוונה, ככל שאתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא שם הוא מדגדג כחוט השערה, כי פה צריך להיות סטרילי. ואם זה לא סטרילי, אז זה רצח. וילך ראובן וישכב את בלעה, אבל הוא לא עשה את זה, אה? אבל ראובן, אצלו עם משהו לא נקי, זה רצח. ומה קורה אם זה לא סטרילי, אבל אוכלים עם זה שניצל, זה בסדר? בסדר גמור. אווירתן של שבועותים, תקווה היא לעולם. מה שאצל השבועותים נקרא אוויר, זה עדיין תקווה גדולה לכל העולם כולו. מה שאצל השבועותים נקרא אוויר. עד כאן בסדר? עכשיו, הוא אומר כאן בספר מרגליות השס על בובקה מדף נון. סביביו נסערה מאוד, שם זה מדובר על, על הבן של, נו, שחפר בורות, איך קוראים לו? נחוניה, חופר בורות. אז הבת שלו נפלה פנימה ורבי חנינא בן דוסא אמר שהיא תצא ויהיה בסדר, דבר שנצטער באותו צדיק. בסופו של דבר מת בנו בצמא. אומרת הגמרא, למה? כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיק עם כחוט השערה שנאמר, וסביביו נסערה מאוד. נסערה היא לשון שערה. אז הוא אומר ככה, ראית פעם בגד נקי יפה? כל פיפס הכי קטן רואים. אתה הולך למוסך, אלה שעובדים שם, כל היום שהם לובשים את הבגדים של המוסך, מה שתשפוך שם, אתה לא רואה שום דבר. למה? כי זה נקי. כי זה כל כך מלוכלך, שזה מלוכלך עם גריז, וזה, אז לא רואים שום דבר, לא רואים על זה. אבל ככל שהחולצה יותר נקייה ולבנה וזה, כל פירור, משהו, זה כבר מלוכלך החולצה, זה לא מתאים. למה? זה נקרא סביביו נסערה מאוד. אז הוא אומר לכאורה, אם ככה, עדיף להיות חתול. אז מה, מי צריך להיות צדיק? אתה רק תחטוף. יותר טוב לא להיות צדיק, ושלא ידקדק, קחו את השערה. מה הפשט בזה? זה לרבותיך. הוא אומר, טעות. הוא אומר, ככל שאדם נפטר, כן? נפטר. אז הצדיק, מדקדקים איתו על השפיצים. הוא חוטף מה שהוא חוטף, וממשיך הלאה. הרשע, שנה ראשונה דנים איתו רק על עבירות בגודל כזה. מנקים, מגיע השנה הבאה. עכשיו, זה נגמר לנו העבירות הגדולות, עכשיו בואו נתחיל לעבוד על, לפי חצי מטר. אחר כך, שנה אחרי זה, לפי 20 סנטים. בסוף גם הוא יגיע לאותו מקום שהגיע הצדיק, שידקדקו איתו על כל פיפס. רק בינתיים לא דנים איתו על זה, אבל לא שהוא לא ידונו איתו על זה.
לאט לאט, אתה יודע, בכניסה הראשונה אתה מוריד רק את הלכלוך הגס. כניסה שנייה, כניסה שלישית, אתה כבר מכניס אקונומיקה, למה שזה לא... לא ירד עד עכשיו. פתאום שמים לב שיש כאן לכלוך יותר גדול. זה אומר לגבי הסביבה בסרנות. בסך הכל כולם עוברים את אותו התהליך. הצדיק אבל מתחיל ממקום הרבה יותר גבוה. ממילא הוא נהנה הרבה יותר. אז הוא רק מוסיף על זה, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ. מה זה ועמך כולם צדיקים? מה, אתה חושב שרק הצדיק חוטף? תדע לך, כולם צדיקים. מה הפירוש? כי לעולם ירשו ארץ. הגן עדן זה כל כך ארוך, שלעולם, בסוף גם אתה תגיע לדרגה הזאת. אז גם אתה תקבל את העונש על כל דבר. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה. פרק למד זין, פסוק חף זין. לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידינו אל תהיבו, כי אחינו בשרנו וישמעו אחיו. מה כתוב כאן? אומר הרב דרוקר, שהם אמרו אחד לשני, בואו נמכור אותו לישמעאלים. מה, באמת? למה לישמעאלים? התשובה היא, כי אחינו בשרנו. מי? ישמעאל. אז הוא ירחם עליו. וישמעו אחיו, זה נכנס להם כמו ארס של אחנאי. על ישמעאל אנחנו סומכים שלא יעשה לו רע, ואנחנו ככה עשינו? את האחיו הם שמעו. כי אחינו בשרנו מי? ישמעאל. אז עליו אפשר לסמוך שלא יעשה לו יותר מי. אנחנו, וישמעו אחיו. טוב. אנחנו רואים שמכרו אותו בכמה? 20 כסף. איפה זה כתוב? בגמורה. איפה כתוב שזה? בקצוי זכוישה. בפסוק כתוב. למה? למה? פסוק חפחת. ויעברו אנשים מדיינים, סוחרים, וימשכו ויעלו את יוסף מן הבור, וימכרו את יוסף לישמעאלים ב-20 כסף. ומכאן... אומרים חז"ל שזה הסיבה שצריכים לתת 5 שקלים לכהן לבדות את הבכור. למה? אתם מכרתם את זה ב-20 כסף, שזה יוצא 5 שקלים, אז אם ככה תשלמו עכשיו, על כל בכור שלכם תשלמו 5 שקלים. כי הוא היה בכור של רחל, אז בעד זה כל בכור צריכים לבדות ב-5 שקלים. עכשיו ככה, בגמורה בביקמה, תסתכלו בעמוד 14, בגמורה בביקמה כתוב ככה. גמור בוביקה מדף פי, רב שמואל ורב אסי איקלאו לבי שבוע הבן ואמרי לה לבי ישוע הבן. פירש רשי, ישוע הבן זה משתה שעושים לפדיון הבן. עכשיו ככה, בבוביקה מדף סמך כתוב, מיום שפשטה מלכות הרשעה שגוזרת עלינו גזרות, אז מה הדין הוא שלא נוליד בכלל ילדים? אלא מה, נמצא זה ראש לאברהם קלה, לכן צריכים להמשיך הלאה. אומר על זה הרב קאנר, לא היה דבר כזה סעודת פדיון הבן עד סוף בית שני. רק אז מוצאים פעם ראשונה את העניין הזה של ישוע הבן. ישוע הבן, סעודת פדיון הבן. מה קרה אז? אז אומר ככה, כל זמן שפדיון הבן בעצם היה עונש על מכירת יוסף, אז מה יש מקום לעשות סעודה? מה יש מקום לעשות סעודה אם זה עונש על מכירת יוסף? מה קרה אבל בסוף בית שני? 10 הרוגי מלכות. אז המכירת יוסף כבר התכפרה. ברגע שהיא התכפרה, כבר יש מקום לעשות סעודה על פדיון הבן. ועכשיו רבותיי, אחד החידושים הגדולים והיפים שמצאתי השנה, אנחנו עוברים לעמוד 16. עמוד 16. מסכת סופרים, כמו שאתם רואים, מסכת סופרים, פרק חף א'. מסכת סופרים זה מהמסכתות הקטנות שבשעה, זה ברייתא בעצם.
תני, מה עשה יעקב אבינו כשהביאו בניו את הכותונת? לא האמין להם כל עיקר. פעם פעם פעם, הוא לא האמין להם. מה הוא לא האמין להם? שהוא מת. מניין דכתיב, הימיין להתנחם, לפי שאין מקבלים תנחומים על חי. מה עשה? הלך ובחן באלומות, וכתב עליהם שמות השבטים והמזלות והחודשים, ואמר להם, גוזרני עליכם שתשתחוו ללוי, שהוא לבוש אורים ותומים. לא עמדו. ליהודה שהוא מלך, תשתחוו. לא עמדו. שהזכיר להם יוסף, עמדו וקראו כולם ליוסף. אז לכאורה מה רואים מפה? שיוסף חי? ועדיין לא נתברר שהוא חי. מה עשה? הלך בערים וחצב 12 אבנים והעמידן בשורה, וכתב על כל אחת ואחת שם שבטו ושם מזלו ושם יריחו. על אבן אחת ראובן, תלה, ניסה. זאת אומרת השבט, השם המזל ושם הירח. וכן לכל אבן ואבן התחיל משמען ואמר להם, גוזרני אליכם שתעמדו לראובן, ולא עמדו. לשמעון, ולא עמדו. לכל שבט ושבט, לא עמדו. כיוון שהזכיר להם שם יוסף, מיד עמדו וקראו לפני אבן יוסף. לפיכך נכתבו כל השבטים על אבן יוסף, וכן כל ישראל נקראו על שם יוסף, שנאמר נוהג כצאן יוסף. וכן כל ראשי אבות כהונה ולוויה, אל ישיב על שם להשיבו אל אביו, אל קנה, שקנה הוא פוטיפר, וזהו, עד כאן הגמרה הזאת. זה לא גמרה, זה ברייתא. רבותיי, הוא לא אמר חיה רעה, חלטו, טרוף טורף יוסף. הוא לא אמר את זה. מה? אז מה כתוב כאן שהוא לא האמין להם? והוא הלך ובדק וניסה וזה התברר לו סופית שיוסף לא מת. מה הולך כאן? מוריי ורבותיי, אני אומר לכם חידוש גדול. עכשיו תעפו חזרה לעמוד 15. יש לכם פה צילום מהתורה שלימה, ואתם מסתכלים בתורה שבעל פה, עוד קוף צדיק א', תרוף תורף יוסף, יש? כן. לאיש עובד מבלי טרף, מה זה? לאיש עובד מבלי טרף, לאיש זה אריה. עובד נאבד מן העולם. למה? כי אין לו מה לאכול, בלי טרף. זה יהודה שמסר עצמו על בנימין. למה הוא כל כך מסר את עצמו על בנימין? הוא אמר, שמא ימחול לי הקדוש ברוך הוא אותו אבון שאמרתי לאבא, תרוף תורף יוסף. שאמרתי לאבא, תרוף תורף יוסף. עכשיו תסתכלו למטה. את כל המקומות שמסומן, אתם רואים? מבואר הלשון, ואמרת לא, חיה רעה החלטו. עוד, ילקוט שמעוני חלק א' רמז קוף סמך, מאותו אבון שאמרת, תרוף תורף יוסף. הלאה, והשיבני דבר והם אמרו, תרוף תורף יוסף. בראשית רבה פרשת צדיק ד', וחופים, למה קראו לבן של בנימין חופים? שחיפו עליו דברים ואמרו, חיה רעה החלטו. במדרש הגדול, שחיפו עליו אחיו ואמרו חיה רעה. ובלקח טוב, אמרו האחים, שהם ראו שיוסף הולך שם, אמרו, השנאה עדיין בליבו והשם ישיב לנו. על מה? האחד שהשלחנו אותו בבור, והשני שמחרנו אותו, שאמרנו תרוף תורף יוסף. ומבואר מכל המדרשים הנה שדרשו הפסוק ביקיריה ויום אל תון את בני אמר יעקב אבל ביהודה אמר חיה רעה החלט הוא תרוף תורף יוסף חידוש גדול מה יעקב? מה? תון את בני הם אמרו לו הקרנה תון את בנך אם לא ויום אל יעקב תון את בני והם הוסיפו לו תרוף תורף, והם הוסיפו לו חיה רעה החלט הוא תרוף תורף יוסף אבל הוא לא האמין להם עכשיו זה גם מסביר הוא כן ידע, הוא לא ידע אנחנו רואים שבפרשת ויחי כשהוא מתחיל לדבר אל יוסף אז מה הוא אומר? ליהודה הוא אומר מטרף בני עליתה
אתה לא רצית להרוג את יוסף. הוא מדבר אל יוסף, הוא אומר לו, שמע, הם עשו לך ככה והם עשו לך ככה. מה? מי סיפר לו את זה? הוא אף פעם לא האמין שהוא מת. הוא אף פעם לא האמין. זה עוד רעיה, כן? נכון. שלושה שריגים זה מקדש מלך וכהן גדול. והיא כפורחת עלתה ניצה, אילו פרחי כהונה, הבשילו אשקלותיה הענבים, אילו נסוכים. רבי יהושע בן לוי, מוקים לה במתנות, דאמר רבי יהושע בן לוי, גפן זו תורה. שלושה שריגים זה באר, עמוד וענן. באר, עמוד ענן ומן. והיא כפורחת עלתה ניצה, אלא בחורים. הבשילו אשקלותיה הענבים, אילו נסכים. רבי ירמיה אומר, גפן אלו ישראל. רבו ישראל, כל כך הרבה פירושים, והכל הולך על עם ישראל. עכשיו יש לי שאלה, סתם לפני שנמשיך על השאלה הדדית, שלא קשורה בכלל. איך אומרים בעברית, פתרונים או פתרונות? פתרונות. בתורה כתוב פתרונים. לאלוקים פתרונים. לאלוקים פתרונים. סתם, אני לא יודע מה ההסבר בזה. אנחנו לא מדברים עברית, או שהעברית שלנו לא נכונה. משובשת. אולי זה גם וגם? יכול להיות, יש מילים שם גם וגם. כן. צריך לבדוק את זה. עכשיו, אבל בואו, רבותיי, בואו נסתכל רגע בפרק מ' פסוק ח'. מ' פסוק ח'. אומר להם יוסף, ויאמרו אליו חלום חלמנו ופותר אין אותו. ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוקים, פתרונים. ספרו נא לי, מה זאת אומרת? פתרונים, פתרונו. מדברים על החלום שהם חלמו. חלום חלמנו, ופותר אין אותו. ויאמר עליהם יוסף, הלא לאלוקים פתרונו. הגידו לי, ספרו לי. מדברים על החלום, אז החלום זה פתרונו, לא פתרונים. אומר הרב אבוידס הלוי, הרב אקסלרון, פשוט מאוד. ראית כמה פתרונים יש לאלוקים על החלום הזה? ראית כמה פתרונים? לאלוקים יש הרבה פתרונים לחלום. אבל זה הכל הולך על עם ישראל. תדעים מה, ספרו לי, אולי אני אמצא משהו גם בשבילכם. ספרו נא לי, אולי אני אמצא משהו גם בשבילכם, שזה לא נוגע לכם גם כן. כי לאלוקים יש הרבה פתרונים לחלום הזה. למה להגיד פתרונים על אלוקים? פתרונים. לא, לא, זה אני סתם שאלתי של הצדדים. זה היה בעמוד 30-31. מה יהיה עכשיו? אנחנו צריכים להתחיל לדבר על חנוכה, ואני כבר נגמר לי, זהו. נשתדל. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים. מה זה הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים? מה זה מגדים? מה אומרים חז"ל? מה? נר חנוכה. מה הקשר? אומר החתם סופר, זה ידוע שחנוכה אומר וצועק אלוקים מכיר בתורה שבעל פה. איך החנוכה צועק את זה? יפה. בעצם השמן לא היה טמא. למה? כי הגויים הזיזו את זה, לא אז מה? יש להם טומאת נידה. טומאת זב. ומילא זב מטמא גם בהסת. אבל כל הטומאה של גויים לא שייך אצל גוי שיהיה טומאת זב. זה הכל דרבונו. זה הכל דרבונון! רק שנייה, אם זה דרבונון, אז מה הקדוש ברוך עשה נס? אלא על כורחך שהוא מכיר בדרבונון. הוא מכיר בתורה שבעל פה, והוא מכיר בדרבונון, והוא מסכים עם זה, ועד כדי כך שהוא מוכן לעשות נס לכבוד העניין הזה. ברור. כתוב שירובעם בן נבט לגלג על הכתובים. היה דורש דרשות של דופי. ומה הוא היה שואל? בגמור ובסנדרין כתוב. לא היה לו למשה לכתוב אליו, הילך ראובן וימצא דודאים? היה מלגלג, כאילו, מה כתוב פה? מה אתה מספר? מה זה, זה, זה? לכן לירובעם בן נבט אין חלק לעולם הבא. זה דורש דרשות של דופי. ירובעם, המנשה, סליחה. מנשה. אז הוא דרש דרשות של דופי, אבל מחנוכה רואים שזה הכל אמת. למה? הנה, אפילו על דרבון אנחנו נשבור חוי. יוצא שהדודאים נתנו ריח
הדודאים, זה לכאורה פסוק שאין לו הסבר. אז הם נתנו ריח, ריח לא טוב, כמו שכתוב, כמו שכתוב במעשה העגל בשיר השירים, מה כתוב? נרדי נתן ריחו, כאילו ריח לא טוב. הדודאים נתנו ריח, אל תפחד, ואל תכינו כל מגדים, זה נר חנוכה. זה מראה שהכל אמת. זה אומר החתם סופר. עכשיו החתם סופר פה אומר עוד דבר, נפלא מאוד. הוא אומר ככה, יש חמישה דברים. נתת גיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וטמאים ביד טהורים, ורשעים ביד צדיקים. זאת אומרת, שים לב, שים לב, אלה מקבילות. כי כתוב בגמרא שפעם הם עשו גזרה שלא יתבלו, ושלא יעשו ברית מילה, ושלא ישמרו שבת. בא אליהם רבי ראובן האצטרובלי. אמר להם, תגידו לי, מי שיש לו אויב, צריך לקוות שיהיה הרבה או שיהיה מעט? הוא לא מעט. אמר, אז מה אכפת לכם שישמרו טהרה? אז הם יהיו פחות. צודק, ביטלו את זה. אמר להם, מי שיש לו אויב, צריך להיות עשיר או... הוא לא עני. אמר, אז מה אכפת לכם שישמרו שבת? צודק. אמר להם, מי שיש לו אויב, צריך שיהיה בריא או חלש? חלש. אמר, מה אכפת לכם שעשו ברית מילה? צודק, ביטלו את שלושת הגזרות. למדנו שברית מילה גורמת להיות חלשים. ולמדנו שהטהרה גורמת להיות מעטים. מילא ככה. נתת גיבורים ביד חלשים, זה קשור לרשעים ביד צדיקים. זה קשור לרשעים ביד צדיקים. למה? צדיקים זה ברית מילה. אחר כך נתת רבים ביד מעטים, זה קשור לטמאים ביד טהורים, לטהרה. זאת אומרת, החתם סופר, זה מקבילות. זה פשוט הסבר, זה לזה, מסביר. אבל זה הזכיר לי את עמוד 34. תפתחו בעמוד 34 ותראו דבר מדהים ביופיו. הרב בעל הטורי בפרשת תולדות על הבארות שם, היה הרי שלוש בארות, עסק, שטנה ו... למה הוא קרא לזה רחובות? כי הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. אומר על זה בעל הטורים. עסק כנגד בבל שעשקו את בית יהודה ומיד עושקים כוח. שטנה כנגד המן שכתב שטנה על ירושלים ולכן שטנה ברית, אחא והיידה אתא. רחובות כנגד יוון שגזרו שלא יתבלו למונעה מפריה וריביה. ונעשה להם נס. ונזדמן להם מקווה לכל אחד ואחד, וזהו, ופרינו בארץ. קרה נס גדול. לכל יהודי היה מקווה בתוך הבית. נס גדול. פרינו בארץ. לבד נראה. יא, נס. אנחנו עוברים לעמוד 38. כתוב, מי חנוכה דתנו רבונון בחפי בכסלב, תמניה אינון, ידוע, הגמרא ידוע. עכשיו, תשמעו. כולם יודעים את השאלה, הרי בלילה הראשון היה מספיק שמן, אז למה ביום הראשון גם היה נס? והתשובה היא שהיוונים רצו ללמד את בני ישראל שהכל טבע. זה מה שהם רצו. אין, מה אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא? שום דבר, אתה שם דלק, זה נוסע, אתה לא שם דלק, זה לא נוסע, זה דבר טבעי. כל העולם בעצם טבעי, מה אתה חושב, מה אתה... זה מה שהם רצו, אפרה לפומיו, והקדוש ברוך הוא עשה את הנס של השמן להראות שזה הכל, הכל, הקדוש ברוך הוא. עכשיו, התוספת נכבודו, מה קורה ברגע שאתה רואה שהכל בעצם זה הקדוש ברוך הוא, אז אתה מבין שגם דבר שנראה לך טבעי הוא בעצם לא טבעי, נכון? זה מה שאומר הרמב"ן בסוף פרשת בו, מן הניסים המפורסמים אדם מודה בניסים הנסתרים, שאין האדם חלק בתורת משה, עד שנאמין בכל מקרינו ומעשינו שאין להם טבע ומנהגו של עולם, הכל בגזירת עליון, אם יעשה המצווה אצלכנו שכרו ואם לאו יחריתנו עונשו. אבל מן הניסים המפורסמים אדם מודה בניסים הנסתרים. כלומר, כשאתה רואה קריעת ים סוף אתה אומר וואו, ואז מה אתה אומר? אתה יודע מה? גם כשאני הולך, זה הקדוש ברוך הוא. למרות שללכת זה דבר טבעי לכאורה.
הכל הקדוש ברוך הוא. לכן, עשו פה 8 ימים. 7 ימים נגד הנס של השמן. מה עם היום השמיני? זה לכבוד זה שהשמן דולק. למה זה לא נס? מה פתאום? תשמע, אחרי שכבר ראינו כזה נס גדול, זה הזכיר לנו שגם השמן דולק זה גם נס. לכן הם נקראים בני בינה. בינה זה להבין דבר מתוך דבר. בני בינה ימי 8 קבעו. למה הם קבעו 8? כי הם בני בינה. עכשיו, איפה רמוז העניין הזה של הטבע ולא הטבע, זה הכל אותו דבר? זאת אומרת, הטבע ומה שמחוץ לטבע? בקריאת שמה, שמה ישראל, תבין, שמה? השם אלוקינו, אלוקים, כולם יודעים, זה הטבע בגימטריה. השם זה מחוץ לטבע. השם ואלוקינו, זה הכל השם אחד. זה הכל אותו דבר. הטבע ולא טבע, מחוץ לטבע, בתוך הטבע, זה הכל אותו דבר. השם אלוקינו, השם אחד. כמה אותיות יש בשמה ישראל? שמה ישראל. לא מילים, אותיות. מה הבעיה? בואו נספור. שמה, ישראל זה עוד 5, זה 8. השם זה 4, זה 12. אלוקינו כמה זה? 6. אלוקינו זה 6? 7. אלוקינו זה 7, אז כמה אנחנו אוחזים? 19. השם? 4. זה 4, זה 23. 20. 26? זה לא מסתדר. כנראה שאלוקינו כתוב עם בלי יוד. 25. בלי וב. בלי וב. אז זה 6. אז אם ככה זה 25 אותיות. 25 אותיות זה חף ה'. יוצא שחנוכה, מה הראה לנו? את הקריאת שמה. את השם אחד. את השם ואלוקינו, זה הכל השם אחד. מי הראה לנו את זה? חנוכה. אם כן, חנו חפהי. החפה אותיות של קריאת שמה, של שמה ישראל, חנו בחנוכה. זה אומר הרב ארן רייך, השם ממקום דמו. אמן. בבסיו יוסף הקושייה האדירה של למה 8 ימים היה מספיק 7 ימים, ליום אחד היה לנו מספיק שמן. מה התשובה רבותיי? הבסיו יוסף מה מתרץ? שכבר בשעה שהם שפכו, כבר התמלא הקד. הם שפכו, והקד נשאר מלא. אז כבר ביום הראשון היה נס. בסדר? משהו על הפרי חודש? אז ביום האחרון לא היה נס. אם אתה אומר שכבר התמלא הפח, בסדר גבור, אז ביום הראשון היה נס, אבל ביום האחרון הוא התרוקן, אתה הרי לא צריך את זה לעוד יום. מה מה שהתמלא? 100%, אבל לא התמלא עוד פעם. נכון, אז היה 7 ימים נס, לא 8. ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי, ביום הרביעי, ביום החמישי, ביום השישי, ביום השביעי, גמרת למזוג הפח מלא. שמזגת ביום השמיני, מה קרה? הוא התרוקן. אז לא היה נס. איך הוא שלא תסתכל, או פה, או פה. עכשיו יש עוד בעיה. יש עוד תירוץ של הבסיו יוסף, שהנס לא קרה בפח. הוא קרה בחנוכיה, במנוירו. שמה? שלא התרוקן. לא התרוקן. אז דלק, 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 וכבר ביום הראשון זה לא התרוקן. ברור? לא שלא יתרוקן, סליחה, שזה יתמלא. בדלק ויתמלא חזרה. לפי זה מתי לא היה נס? ביום הראשון לא היה נס. או שתסתכל פה, או שתסתכל פה. מה אומר הפרי חודש? כיוון שהאלה אסרו עלינו את הברית מילה, ועכשיו נהיה מותר חזרה לעשות ברית מילה, אז אמרו, אתה יודע מה, עוד יום אחד, שזה יהיה ביום השמיני לכבוד הברית מילה, 8 ימים, יאללה. בסדר? אז אמרו, כן, הוא מתרץ הפרי חודש, שכמה שאסרו עלינו את הברית מילה, ועכשיו יהיה מותר ברית מילה. אז אם ככה אמרו, אתה יודע מה, 7 ימים אתה עושה זה, עוד יום אחד לזכר הברית מילה, שזה 8 ימים, זה 8 ימים וזהו. יוצא ככה. מה המחלוקת בין בית שמאי לבית הלל?
אם מתחילים משמונה או מסיימים משמונה? יום אחוז זה בשני התירוצים האלה. מתי היום שלא היה נס? ביום הראשון או ביום האחרון? אם ביום הראשון לא היה נס, אז היום הראשון הוא לזכר ברית מילה, לכן צריכים שמונה ביום הראשון. אם היום האחרון הוא היום שלא היה נס, אז היום האחרון הוא לזכר ברית מילה. ואילו ביום האחרון צריכים שמונה. זה יהיה המחלוקת בין בסיום לבית שם. זה אומר הרב אהבת חיים, הרב חיים יהודה דייטש. אני מודה לכם על הטרחה להישאר עד שעות מאוחרות כאלה.